נהנות? מי? מילה, את פוחדת? תרדי למטה. תרדי. זה עושה סיבובים, את יודעת. עם ירון. בסוסים. כן. איש יוצא מהחלון? אבל זה בובה, נכון? זה מפחיד? זה מפחיד אותך? זה מפחיד אותך? כן. כן? בוא נראה. זה לא מפחיד אותי. אני ארים אותך. אוי, זה נפע. מה? מה אתה אוכל? תאכל. אל תאכל לי. הנה, כך. מה אתה רואה? שפזי. תרים. מלמעלה. מלמטה. אתה מפחדת? אוי, זה גבוה. איפה הם? הנה! הנה הילה, אוי. אוי, אנחנו למעלה. זה יופי. סיסי? רגע, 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 רגע. רגע. זה לתמונות זה. איזה חצי. איזה חצי. גם את זה את לא רוצה לעשות. שחר. שחר, תגידו. מה שומך? סיידר. איזה מתקן היית לפני זה? מה? איזה מתקן היית לפני זה? אני לא זוכרת, הייתי נראה לי במכוניות. אתה מתקלם סרט? כן, ומה את הולכת לעשות עכשיו? להתקלט במגלשת חלק עם מים. עם מים? כן. ומה זה משנה בכלל? מה זה משנה? לא יודע. זה חמישים. אני עדן. עדן! עדן! באיזה מתקן היית? בואי נמשיך לחייך, אני אצלם וידאו. אז הייתי עם ועדות השמרת.
חשש מזה.